מכון הפיזיותרפיה של קופת חולים כללית בגבעתיים, שבדרך כלל עמוס במטופלים, היה היום שומם. בבוקר החלו עובדי מקצועות הבריאות במכונים ובמרפאות בכל המדינה בשביתה, בשל טענות על מחסור בתקנים ותנאי שכר בלתי הולמים. כשמשלמים לאדם פחות כסף, למטפל פחות כסף, הוא נאלץ לעבוד יותר ולהוריד את איכות הטיפול. אנחנו מדברים על צורות העסקה פוגעניות, בעיקר במערך הממשלתי שלנו. יש שם צורות העסקה שאינן מאפשרות לאנשים את הביטחון הכלכלי, אינן מאפשרות לאנשים לתת טיפול ראוי. השביתה, המגובה על ידי ההסתדרות, כוללת טיפולים בפיזיותרפיה, תזונה, קלינאות תקשורת, ריפוי בעיסוק, שינניות ומרפאות להתפתחות הילד. הפגיעה היא בטווח הקצר. אני השארתי ילדים עם הזנה ורידית שלא מקבלים מענה, קשישים שלא מקבלים את ההזנות שלהם, תינוקות בפגיות ובמחלקת ילודים. המטפלים מקווים שהצעד הקיצוני של השבתת השירותים הרפואיים יביא בסופו של דבר לשיפור השירות למטופלים. אנחנו חייבים לעשות הפסקה ולחשוב על עצמנו לטובת המטופלים. כשהתנאים שלנו, תנאי ההעסקה שלנו יהיו נאותים יותר, בטווח הרחוק מי שירוויח זה המטופלים. המכונים והמרפאות צפויים להישאר סגורים גם בימים הקרובים. השביתה היא עד הודעה חדשה, עד שידונו איתנו ויקבלו את התנאים שאנחנו דורשים מתוך מקום ראוי והכרה רחבה לבריאות הציבור. שביתת המטפלים היא עוד ביטוי למשבר שעובר על מערכת הבריאות בישראל, שסובלת ממחסור גדול של כוח אדם ותקציבים. ממשרד הבריאות נמסר כי הנושא נמצא בדין ודברים בין ההסתדרות למשרדי האוצר והבריאות.